106 FM. הכל פועל, אלה לא דברים שאולי יהיו, אלה דברים קיימים שעומדים בתלמידים שלנו. מה מיוחד בבית ספר הזה? בית ספר עירוני ז' מאוד מיוחד. מיוחד בבית ספר התלמידים. יש לנו תלמידים לדעתי נפלאים. אני חושב ויודע שצוות המורים לא בהזדמנות אחת מספר ומדגיש את הקשר הבלתי לא פורמלי שיש לחדר המורים עם התלמידים עצמם. וזה אני אגיד לך, קודם כל אני מרגיש את עצמי כאבא, ובמשך כל השנים שעבדתי, במקביל, כמורה, תמיד היו לי ילדים בבית ספר. ותקווה, ואני יודע שהילדים שלי היו רוצים לקבל יחס. עושה את זה. אנחנו נותנים ביטוי במגוון מאוד מאוד רחב של מסלולי לימוד מעניינים, ייחודיים בחלקם, ובחלקם כאלה שנותנים מענה לכל תלמיד ותלמיד בדרך שלו. השנה פתחנו מגוון של יותר מ10 מגמות חדשות בבית הספר. זה המון. זה צבע את בית הספר בצבעים חדשים לחלוטין. כבר הייתי רוצה להתחיל בשיר ראשון, שיר של פאף פרדי על בי מיסינג. ייחודי לנו, תחנת רדיו חינוכית בתדר 106, בחסות רשות השידור, בליווי של אנשים מרשות השידור, תחנת רדיו אמיתית שתשדר לכל תל אביב, והתלמידים שלנו יהיו השדרים, הקריינים, האורחים, המפיקים והטכנאים. והכל יהיה בשליטה ובהכוונה של התלמידים שלנו. אנחנו בקשר גם עם גלי צה"ל, ומכאן אפשר, זה גם מקום מאוד מרתק, וזה גם דרך ביטוי מאוד מעניינת, מאוד אחראית. פתחנו פה מגמה של קולנוע וטלוויזיה. אתם? השאטל, שזה במהירות, ויש אחד שנקרא ג'וק, שזה פריים אחרי פריים. פתחנו כאן מגמת צילום חדשה והתוצאות והנמצאות על הקירות של בית הספר. פתחנו מגמה ללימודי שמשלבת סיורים בארץ ישראל, ועוד לימודים מאוד מאוד מעניינים, מאוד מרתקים לגבי ההיסטוריה שלנו, כשיחידה אחת אנחנו נקדיש לעיר תל אביב באופן כללי, וניתן אפשרות להתמקד ביפו ממש. יש לנו כאן לימודי מחשבים ברמה מאוד מאוד גבוהה, 5 יחידות בבגרות. אנחנו פתחנו אשכול מאוד רציני למדעי החברה. תלמידים שלנו לומדים בו סוציולוגיה, מדעי המדינה ופסיכולוגיה. בשנה הבאה נרחיב את זה לכלכלה. אחוזים מאוד מאוד משונים. בשנה שעברה סיימנו באחוזי הצלחה גבוהים מאוד בבגרות. בסלסלת הדואר דיווחים ממשרד החינוך שמקיימים בשבח את בית הספר שלנו. ממוצע הציונים היה גבוה מאוד. מה שאני אומר זה שיש לנו כאן, הרי בסיכומו של דבר, גם בצפון העיר וגם בתיכון עירוני ז', תעודת הבגרות היא אותה תעודת בגרות, ואנחנו נבחנים על אותו שאלון. יש לך איזה מסר להגיד לתלמידים שפה לומדים בבית ספר, שימשיכו? כל מה שאני רוצה, באמת, מכל התלמידים, המסר שלי כבן כתלמידים, זה בואו נהיה כולנו עם הרבה סובלנות,
ובואו נתייחס כולם אחד לאחר בכבוד. נצעד עד נוזה, דרך שדרות ירושלים, וכשכל תושבי לב יפו יראו אותנו. ולאחר מכן אנחנו בנוזה, יש תוכניות, יש לפסטיבל פרסים, הגרלות, מיני מתקנים ששם יעשו הגרלות. לאחר מכן יש לו מופע מאוד יפה שיהיה בתוך אולם ההתעמלות. ההדליאדה של חג הפורים ביפו השנה יצאה לדרכה ביום שישי בבוקר. המארגנים והמשתתפים לא יכלו כמובן לחזות מראש את המשך הפיגועים הקשים של השבוע שלאחר מכן ביטול חגיגות הפורים בעקבות כך. על אף האווירה הלא נוחה, בעקבות הפיגוע הקשה הראשון בתחילת אותו שבוע בירושלים, ולמרות החשש מהגשמים, החליטו הגורמים המעורבים לקיים את תהלוכת ההדליאדה כמתוכנן, תחת הבטחת תודה. מצעד ההדליאדה של תלמידי בית הספר ויצמן התקדם בשדרות ירושלים לשמחתם של הילדים ושל תושבי לב יפו. בסוף המסלול שבשדרה פנה המצעד לרחוב איסקוב בדרכו להמשך האירועים שתכננו להתקיים במרכז הקהילתי לב יפו בכל מזג אוויר. מלכת השמש. מה התחפשת? לסיני. לסיני? מי שם לך שם את הכיפודים האלה לראש? אמא. זה... לכלה מרוקאית. מה שלומך? בסדר. למה התחפשת? למכשפה.
איזה? רעה. רעה? לא טובה? לא. ולמה רעה? סתם. למה התחפשת? לזורו? לא, נראה לי שסופרמן. אתה ממש חמוד. איזה תחפושת, משהו. התחפושת הכי מעניינת שהיום בפורים. כן, הנה הליצן הקטן הנחמד שלי. התהלוכה שלנו מתוכננת, ברגע האחרון פחדנו שמזג האוויר יהיה לרעתנו, אבל הייתה הפסקה של גשם, אז בסופו של דבר החלטנו לצאת בכל זאת בתהלוכה. ועברה בשלום. מצוין, שמחים לראות את זה. תודה. מקפידים בלב יפו לעשות אירועים, כי אני חושבת שאירועים זה החלק שמחבר את הקהילה עם הגופים שיושבים בשכונה, ולכן אנחנו מקפידים לחגוג גם את פורים, גם את יום המשפחה, גם את חנוכה. היה טקס של ראש השנה, וככה אנחנו נמשיך לאורך כל השנה. אנחנו, במידה ויורד גשם, התלמידים והחניכים היו מגיעים באוטובוסים, ואילו אנחנו היינו הולכים את כל הקרנבל מתחת לאולם הגדול, יש לנו שם מספיק שטח והיינו מיד נערכים גם שם. בכל מקרה לא הייתה שום כוונה... לא היינו מבטלים בשום פנים ואופן. שמחה של ילדים בחיים לא מבטלים. שלום, אני קרין מיפו בום, ואני נמצאת בעירוני זין בחדרו של מר משה סידי. שלום משה. שלום. מהו היחס שאתה מצפה לקבל מהתלמידים? אני מצפה מהתלמידים לאותו היחס שאני אתן להם. יותר נכון, הייתי שואל את השאלה אחרת, מה התלמידים מצפים ממני? כי קודם כל, אני צריך לכבד את התלמיד. כי תלמיד זה אדם. תלמיד זה ילד של מישהו, זה בן או בת של מישהו. צריך לדאוג לו. אני מכבד את התלמיד. אני דורש מהתלמיד. ועוד איך אני דורש מהתלמיד? אבל אני גם מכבד את התלמיד. אם מורה טועה, אז מורה טעה. גם מורים טועים. יש דרך להגיד את זה, אבל לא מטאטאים מתחת לשטיח. אבל מנגד, אני מבקש מתלמיד ואני אצפה מתלמיד ואני אדרוש שגם הוא יכבד את המורים, בכלל, את בני האדם, בדיוק כמו שהיה רוצה שיכבדו אותו.
ולכן אני מכבד את התלמידים באותה מידה. מה אתה חושב על המנהל החדש של בית הספר? אני רוצה להגיד לך, קודם כל, הייתה לנו פה מנהלת קודמת, נירה נבון, היא עשתה תפקיד ועבודה מצוינת. והגיע מנהל חדש, ואנשים אמרו, אולי הנעליים גדולות, אולי הוא לא יצליח. אני רוצה להגיד לכל מי שעכשיו יראה אותנו, זה אנשי הסביבה והילדים שלנו עובדים, הם צריכים להיות כל כך מרוצים שהגיע המנהל הזה. כי המנהל, פשוט, השורה התחתונה שלו זה לדאוג לתלמיד ולהביא אותו קדימה. אני לא אומר את זה כדי למצוא חן בעיני אף אחד, אני אומר את זה כי זאת האמת. יש לנו מנהל מצוין, וזה מזלנו שהוא מצוין, זה מזל הסביבה שהוא מצוין. אנחנו גם נראה, אתם תחזרו, אם תרצו, בסוף השנה, ותראו לאיזה הישגים הוא הביא את בית הספר הזה. אין לי ספק שההישגים יגיעו, ההישגים ימשיכו. האם אתה חושב שרמת בית הספר גבוהה? בוודאי, בוודאי שאני חושב שרמת בית הספר גבוהה, ופה אם יורשה לי אני אכתב במשהו. אני נולדתי ביפו. נולדתי ביפו, למדתי בבית ספר יסודי ביפו, בית ספר עיני אבי. ו-28 שנים גרתי פה. אני חושב, אני לא חושב, אני בטוח שאין תלמיד ביפו, אפילו אחד, שלא יכול להגיע להישגים, וההישגים הם פה, דרך בית הספר, כי אנחנו חיים בחברה שהיא חברה תחרותית. אתה יוצא החוץ אחרי הלימודים, אחרי שאתה מסיים, ולא אומרים לך איזה שיער יפה יש לך או איזה עיניים יפות יש לך. אומרים לך מה יש לך, איזה תעודה יש לך. בית הספר פה, לדעתי, בית ספר רועי זין, אני לא מנסה לעשות פה פרסומת לבית הספר, אבל מאחר ושאלת אותי, בית הספר רועי זין בהחלט נותן את הכלים לצאת החוצה, ובהחלט ברמה טובה, ואנחנו גם מתגאים בבוגרים שלנו. יש לנו הרבה בוגרים שאנחנו מתגאים בהם, ואני בטוח שיהיו עוד בוגרים, אולי גם אתם אחרי, שאנחנו מתגאים בהם. מה המקצוע שאתה הכי אוהב ללמד? זה ברור מאליו, זה היסטוריה, אני אוהב מאוד היסטוריה. אני כשהייתי בגילך, וזה היה לפני עידנים, כשהייתי בגילך, אני, תאמיני לי, אני לא מספר סתם, הייתי לוקח ספר היסטוריה והייתי קורא, אני פשוט אוהב, אני מעריץ היסטוריה. תודה רבה. טוב, אז קיבלנו משימה, לצלם את פעילויות המתנ"ס, ורצו עוד לשלוח אותה לשוויץ. אז הנה המקבץ. אוקיי, אתה לא צריך את זה. מה כאן? זה אתה לא צריך את כל זה. פה השעון יהיה. אז אנחנו צריכים להביא את זה פשוט. זה מסוכר עכשיו. אתה יכול לפה, יש לך מצרים, תשימי. שתשמי אותו וכבוד המחשב ביחד. הנה, יש לכם לקבוצה. אתה רואה את הקבוצה? אתה רואה את הקבוצה פה? הלאה.
עכשיו פקידה, הקדמה בבקשה. זה הקדמה. ופקידה. ולעמוד, ולעמוד לתקרה. ולעמוד, ועכשיו ידיים. הקדמה לידיים. לעמוד לתקרה ובפנים. הקדמה לידיים ולעמוד בפנים. שלום, שמי לימור, אני מהתוכנית יפו בום, וברצוני לשאול אותך כמה שאלות. איך זה להיות מדריכה בג'אז? מי שאוהב את העבודה שלו, הוא נהנה בעבודה, אני נהנית לעבוד. כמה זמן את מלמדת ג'אז? אני אלמד לא רק ג'אז, גם בלט. כמה שנים. תודה רבה. טוב, אז לסיום. תודה רבה לכם על השנה הראשונה שלנו כמדריכות. ומקווים לראות אתכם שנה הבאה כמדריכים. ביי. במגזין הקהילתי של לב יפו נצפה בסיפור טרגי על אהבה עזה כמוות בין ילד בן 3, דודי עזרן ז"ל, לבין תרנגול קטן. פתאום הקיר נפל, התמוטט עליו, והוא לא הספיק אפילו לצעוק לו כלום. כשאבא שלי יוצא אותו הוא היה כמו בובה, בלי כלום. חלקים שלו היו רופפים. יום שבת בבוקר, קמתי בסביבות השעה 10, נכנסתי למקלחת לשטוף פנים, ובדיוק איך שאני יוצא אני שומע צעקות ברחוב. הגעתי למקום וראיתי את הילד שהוא גדול יותר, קוראים לו יוני, היה עומד ליד החומה. אז שאלתי אותו מה קרה, הוא אומר לי דוד למטה, מתחת ללבנים. הרמתי את הקיר ומצאתי אותו ללא רוח חיים, מתחת לקיר. כי אנחנו כבר לא מצליחים, תשמור על העולם ילד. הוא אוהב מאוד בעלי חיים. כל חי שהוא היה רואה נותן לה תשומת לב את כל האהבה שהוא היה יכול לתת לה. ואפילו החיות הן מרגישות שכבר חסר להם מי שעוד ימשיך ללטף אותם, מי שימשיך לתת להם לאכול יותר. והיה לו תרנגול קטן שהוא גידל אותו מאפרוח. המגולת הזו, היא לא עזבה אותנו ממתי שהתחיל המקרה הזה, עד עכשיו. איפה שאנחנו הולכים היא איתנו. כשהרב היה דורש והיה שקט, ופתאום התרנגולת הופיעה, והיא קפצה מעל השולחן, איפה שהוא היה עומד, היה פה כוס תה ושתתה מהתה. נשמע כאילו שאני מדבר שטויות, אבל אתה יכול לשאול את הרב בעצמו. שמע, כמו שכתוב בזוהר, שהיא נמצאת 7 ימים, נמצאת או בבית או בבית העלמין. ולאחר מכן זה קשה להסביר את זה, דברים מושגים מופשטים, שזה ירד בתכלת בשטח, סך הכל המשפחה עם כאב. ואמרתי להם, אנחנו מקווים שיהיה איזה סימן מהקדוש ברוך הוא, שתראו את זה. אם אנחנו נשב כאן חברותא ולא נתפלל ולא נעשה כלום, הוא לא יבוא. אבל אם נתחיל להתפלל ולהשמיע דברי תורה, הוא מגיע, התרנגול. איזה כיוון שמתפללים הוא מסתובב. וכל פעם מה שאני אגיד לך עכשיו אולי תצחק, אבל זה נכון. כל פעם שאומרים אמן וזה, מתפללים, זהו, הוא עושה עם הראש וקשה לאמן. אנחנו רואים את הדבר הזה, את הסימן שהאימא, וזה יקל עליהם קצת, שבאמת הילד, הנשמה שלו נמצאת איתנו, ומה שאנחנו משתדלים עבורו לעשות, את השיעורים ואת התפילות. זה נחמה קטנה של מה שקורה כאן. קשה מאוד. אין מילים.
שזה גורל, אפשר להגיד. שהנשמה שלו נכנסה בגורל של אחי. הנשמה שלו ממש בא והכניס אותו ונתנה לו להיכנס ולשמוע, כאילו, לדעת איך אנחנו מסתדרים, כאילו. בתום השבעה, בדיוק באותה השעה בה מצא את מותו הילד דודי עזרן ז"ל, נפח התרנגולת נשמתו.